אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינים יקרים. מה הולך? מה המצב? אני מקווה מאוד שהכל טוב, ואתם מרגישים מצוין. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 19. והיום נמשיך עם הפינה שלנו, חדשות בעברית. כמו שאתם כבר יודעים, בפינה חדשות בעברית אנחנו לוקחים 3 כתבות מעניינות שעוסקות בסיפורים שקרו בזמן האחרון ומדברים עליהן בעברית. גם הפעם הבאתי לכם 2 כתבות מרחבי העולם ועוד כתבה אחת מישראל. אז על מה נדבר היום? נתחיל עם זוג נורווגי מבוגר, שקמו בוקר אחד וגילו שממש מחוץ לחדר השינה שלהם תקועה ספינת מטען ענקית. מנורווגיה נמשיך ליוון ונדבר על ריב בין נזירים באזור מבודד מאוד שמגלה מאחוריו סיפור שנמשך כבר 50 שנה. ונסיים, איך לא, עם סיפור ישראלי על טרנד מסיבות חדש בתל אביב שמתאים במיוחד לאנשים עייפים ועסוקים. אז יאללה, תגבירו את הווליום וצאו מהבית לאיזה סיבוב, כי אנחנו מתחילים. ה-21 במאי היה לילה קריר ושקט. באותו הזמן, עמוק בלב נורווגיה, 3 אנשים ישנו שינה עמוקה. הקולות שהרגע שמעתם הם של יוהאן הלברג, מנהל מוזיאון שיצא לפנסיה, אשתו, והקצין שאחראי להשיט את ספינת המטען NCL סלטן. עכשיו, זה בסדר גמור ללכת לישון אם אתה עייף ונמצא בבית שלך. אבל זה די בעייתי אם אתה נרדם כשאתה זה שאחראי להשיט ספינה באורך של 134 מטרים במשקל של 11,000 טון. בשעה 5 בבוקר, בפיורד השקט שבאזור בינסט שבמרכז נורווגיה, נשמע פתאום רעש חזק. ואוניית המטען הגדולה, NCL סלטן, יצאה מהים ונכנסה ישר לתוך הגינה של הזוג הישן הלברג. עכשיו, אם אתם הייתם גרים
בבית עץ מבודד, זאת אומרת רחוק מבתים אחרים, וספינת מטען ענקית הייתה נכנסת לכם בתוך הגינה רק 5 מטרים מהחלון של חדר השינה שלכם בשעה 5 בבוקר, לא הייתם מתעוררים? אז מסתבר שלא כולם מתעוררים מזה. כי הזוג הלברג המשיך לישון כאילו ששום דבר לא קרה. אני לא יודע מה איתכם, אבל לי יש תחושה שכנראה בנורווגיה אין להם הרבה צרות ובעיות אם הם מצליחים לישון כל כך טוב כשדבר כזה קורה להם ליד הבית. רק 45 דקות מאוחר יותר, בני הזוג הלברג סוף סוף התעוררו. וזה היה כי שכן שלהם, שראה את מה שקרה, נסע אליהם הביתה, וצלצל להם בפעמון שבדלת, בלי הפסקה. הנה מה שמספר יוהאן הלברג. ישנתי חזק, עמוק, ואז שמעתי צלצול. ושאלתי את עצמי אם זה לא פעמון הדלת שלי. חשבתי לעצמי, מי לעזאזל מצלצל בדלת בשעה 5:45 בבוקר? קמתי. הסתכלתי דרך החלון של הדלת, וראיתי את השכן שלי שואל, תגיד, לא ראית את האונייה? יוהאן יצא החוצה, עדיין עייף מאותה שינה עמוקה. הוא הרים את הראש וראה אונייה ענקית בגובה של 30 מטר שיושבת לו ממש ליד חדר השינה. יוהאן אמר על עצמו שהוא, בניגוד לשכן שלו, דווקא נשאר די רגוע, ושהוא לא עשה מזה עניין כזה רציני. בזה אני יכול דווקא להבין אותו. הוא הרגע התעורר. עוד לא שתה אפילו את הקפה של הבוקר. וחוץ מזה, מה הוא כבר יכל לעשות? לדחוף את האונייה הזאת בעצמו? המשטרה כמובן בדקה את מה שקרה. וכמו שזה נראה, הקצין התורן, זאת אומרת, המפקד שהיה אחראי על האונייה בשעה הזאת של הלילה, נרדם בזמן שהוא היה בתפקיד. חוץ ממנו, גם אף אחד מ16 אנשי הצוות שהיו באותו זמן על האונייה לא שם לב למה שקרה. ליוהאן הלברג, שרגיל לראות אוניות מטען גדולות ששתות ועוברות לו ליד הבית, יש תיאוריה משלו למה שקרה. בכניסה לפיורד יש סיבוב שמכריח את האוניות לעשות פנייה חדה. האונייה כנראה שינתה כיוון פעם אחת, אבל לא חזרה שוב למסלול שלה. אם היא הייתה שטה במהירות קצת יותר גבוהה ובזווית קצת שונה, יכול להיות שהיא הייתה פוגעת ושוברת את הבית. במקרה הזה,
היה לכולם מזל גדול, כי האונייה הגדולה נעצרה בסלע גדול בגינה, מבלי לעשות נזק רציני. גם לזוג הלברג וגם לאנשי הצוות שהיו על הספינה לא קרה כלום, וגם האונייה עצמה לא נפגעה בצורה רצינית, ולא שפכה דלקים או שמנים מזהמים לתוך המים. הספינה NCL סלטן נשארה תקועה בגינה גם ביום שלמחרת, וזה גרם לזוג המבוגר להתמודד פתאום עם עוד דברים שהם לא הכירו, כי מלא כלי תקשורת מכל העולם שהחליטו איך לא להגיע עם מכוניות ומצלמות, נתקעו גם הם ממש על הגינה שלהם. אבל בסוף הכי חשוב זה שכולם בסדר, ושהזוג הלברג יכול עכשיו לחזור לישון בשקט. אז אם מתישהו אתם מגיעים לנורווגיה ורואים בבוקר איזה אונייה ענקית שעוצרת אצל מישהו בגינה, אל תשכחו לצלצל בפעמון, כי יכול להיות שהאנשים שגרים בבית עדיין ישנים. ונעבור לכתבה הבאה. הר אתוס הוא מקום שקט ומרוחק בצפון יוון. הוא נמצא על רצועה צרה של יבשה שנכנסת לים האגאי. כבר למעלה מ1,000 שנה שבהר אתוס חיים נזירים אורתודוקסים במנזרים. נזירים הם אנשים דתיים שעזבו את החיים הרגילים שהיו להם קודם כדי לחיות חיים פשוטים ושקטים. הם לא מתעסקים בכסף, במשפחה או בדברים חומריים, זאת אומרת בדברים פיזיים כמו בגדים, מכוניות או בתים, אלא הם בעיקר מתפללים ולומדים ועוסקים בעבודות פיזיות של המנזר. בשנת 1920 ממשלת יוון נתנה לאזור מעמד עצמאי, כלומר אוטונומי, וזה אומר שיש לנזירים שליטה מלאה על ההר, והם בעצמם מחליטים על החוקים והכללים של המקום. אם זה מסקרן אתכם, ואתם חושבים עכשיו לבקר בהר אתוס בפעם הבאה שאתם מגיעים לחופשה ביוון, אז כדאי שתדעו שזה לא כזה פשוט. נתחיל מזה שלנשים אסור בכלל להתקרב לשם. כן, מה ששמעתם. לנשים אסור להגיע לאזור של הר אתוס כבר משנת 1046 לספירה. זאת אומרת, כבר קרוב ל1,000 שנה. האיסור הזה הוא כל כך רציני, שאפילו אם אישה שטה בים, היא עדיין צריכה לשמור על מרחק של לפחות
500 מטרים מהחוף. ואם אתם חושבים שזה מוגזם, אז חכו שתשמעו את זה. לא רק נשים לא יכולות להגיע לשם, גם לנקבות של בעלי חיים זה אסור. בהר אתוס אין פרות, אין כבשים או סוסות, בעצם אין שום חיה ממין נקבה. טוב, זה לא נכון לגמרי, כי יש חיה אחת שכן מותר לה לחיות בשקט באזור של ההר. אתם יכולים לנחש איזו חיה? מי שניחש חתולה צדק. הסיבה לזה היא מאוד פרקטית. החתולות עוזרות לנזירים להיפטר מעכברים, שזו בעיה די רצינית באותם מנזרים עתיקים. וחוץ מזה, אי אפשר באמת לבדוק כל חתול, אם הוא זכר או נקבה, באזור שהוא הררי וגם מלא עצים. רגע, אז מי בעצם כן יכול לבוא ולבקר שם? אז ככה, הכניסה להר אתוס מותרת רק לגברים מעל לגיל 18. ובשביל להגיע לשם, הם צריכים לקבל אישור כניסה מיוחד מהכנסייה. וזה לא דבר שאפשר להשיג מהיום למחר. לפעמים זה גם יכול לקחת כמה חודשים עד שמקבלים אישור להיכנס. וגם אם יש לך אישור, אתה יכול להיות שם מקסימום 4 ימים. בכל יום יכולים להיכנס להר אתוס רק 100 מבקרים. מתוכם 90 הם נוצרים אורתודוקסים, ורק 10 הם אנשים אחרים, שבדרך כלל מדובר בתיירים או חוקרים. למנזרים שנמצאים באזור הר אתוס אפשר להגיע רק דרך מעבורת. מעבורת היא סוג של ספינה שלוקחת אנשים וגם מכוניות או סחורות מחוף אחד לחוף אחר. אבל כל מה שאני מספר לכם עכשיו זו רק ההקדמה. כי במקום הזה, שבו חיים נזירים בניתוק כמעט מוחלט מהעולם החיצון, קורה הסיפור שלנו. רגע לפני שממשיכים, אני רוצה לבקש מכם משהו קטן. אם אהבתם את הפודקאסט ואתם מרגישים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, אתם מוזמנים לתמוך בי דרך אתר קופי. הלינק שלו נמצא באינפו של הפרק, וגם בדף הפייסבוק שלי. זו דרך פשוטה לתרום לפודקאסט, ולקבל גישה לתכנים מיוחדים שפתוחים רק לתומכים. התרומה היא קטנה, אבל בשבילי היא משמעותית מאוד, ועוזרת לי להמשיך ליצור פרקים איכותיים. ועוד דבר, אם בא לכם לעבוד עוד על העברית שלכם, אפשר גם לקבוע איתי שיעורים פרטיים אונליין. אל תדאגו, לא חייבים ללמוד קשה. אפשר פשוט לדבר עברית וליהנות. אז תזכרו את כל זה, כי עכשיו אנחנו חוזרים לפרק.
מנזר אספיגמנאו הוא אחד המנזרים בהר אתוס. זה מנזר יפה ועתיק מאוד, עם חומה גדולה, שנמצא ממש ליד הים. הוא אולי לא המנזר הכי גדול שיש באזור, וגם אין בו הכי הרבה נזירים, אבל יש לו חשיבות דתית ורוחנית מאוד מאוד גדולה. הסיפור שלנו מתחיל לפני 50 שנה. ליתר דיוק, בשנת 1972. באותה שנה, הפטריארך האורתודוקסי של הר אתוס עשה בפעם הראשונה תפילה משותפת עם האפיפיור הקתולי. הנזירים במנזר אספיגמנאו ממש לא אהבו את זה, וחשבו שהמעשה שלו הוא חמור מאוד. הם הרגישו שהפטריארך שלהם נותן בעצם לגיטימציה לאמונה הלא נכונה של הקתולים. וכאות מחאה, זאת אומרת, כדי להראות שהם לא מסכימים לחיבור שבין הכנסייה האורתודוקסית לקתולית, הם החליטו להרים דגלים שחורים ולקרוא לפטריארך שלהם להתפטר. הפטריארך של הר אתוס ממש לא אהב שאחד המנזרים מחליט לצאת נגדו בצורה כזאת. הוא ניסה לפטר את ראש המנזר, וכשזה לא הצליח, כי ראש המנזר פשוט לא עזב, הוא ביקש מכל הנזירים לעזוב. אבל גם זה לא עבד, והנזירים נשארו למרות ההחלטה. עברו כמה שנים, וההנהלה של הר אתוס ראתה שהנזירים פשוט מתעלמים ממנה. זאת אומרת, לא מקשיבים לה. אז מחוסר ברירה, היא החליטה לבקש עזרה מממשלת יוון. תראו, בסוף זה אמור להיות די פשוט. מביאים הרבה כוחות של משטרה למנזר, ואם הנזירים לא יוצאים החוצה, אז אותם כוחות נכנסים פנימה, ותוך כמה שעות כולם בחוץ, לא? לא, כי זה לא כזה פשוט. ממשלת יוון ממש לא רצתה להכניס את עצמה לתוך הסיפור הזה. דבר ראשון, כי להר אתוס יש אוטונומיה מוחלטת, ולמדינה אין שם שום סמכות. סמכות באנגלית זה authority, ובספרדית אוטורידד. ודבר שני, הדת האורתודוקסית ביוון היא נושא מאוד רגיש, ותמונות של שוטרים שמוציאים בכוח נזירים ממקום קדוש, זה לא משהו שאף פוליטיקאי יווני בתפקיד רוצה לראות. וככה עברו להם עוד 30 שנה. כשבזמן הזה יש כמובן המון מתח וחשדנות בין הצדדים. חשדנות באנגלית בהקשר הזה היא distrust, ובספרדית
desconfianza. בשנת 2002, להנהלת הכנסייה של הר אתוס נגמרה הסבלנות, והם החליטו לעשות צעדים הרבה יותר חמורים נגד הנזירים המורדים של אספיגמנאו. הם הפסיקו להביא להם דואר ומצרכים, זאת אומרת, אוכל ודברים אחרים שצריך כדי לחיות, וגם הפסיקו לתקן ולעזור להם עם כל מיני בעיות של תחזוקה שיש במנזר. בעצם, הם החליטו להשאיר את הנזירים של אספיגמנאו לגמרי לבד, בלי שום עזרה, לא מהכנסייה ולא מהמדינה. למרות הצעדים הקשים האלה, הנזירים לא היו לגמרי לבד, כי הם המשיכו לקבל עזרה מתורמים שהגיעו מבחוץ, והביאו להם את כל מה שהם צריכים דרך ספינות. אבל זה לא נגמר פה, כי הדבר הקשה ביותר שהכנסייה של הר אתוס החליטה לעשות זה לבטל, זאת אומרת להפסיק את המעמד של אותם נזירים, ואפילו הביאה קבוצה חדשה של נזירים כדי להחליף אותם במנזר. כמו שאתם בטח מנחשים, הקבוצה המורדת, זאת אומרת, זאת שהלכה נגד הכנסייה, לא הסכימה לפנות את המנזר, שהוא בעצם הבית שלהם. אז הכנסייה הייתה צריכה למצוא לקבוצה החדשה מקום זמני, שנמצא במרחק של 2 קילומטרים מהמנזר עצמו, לפחות עד שהבעיה תיפטר. אבל מאז כבר עברו למעלה מ-20 שנה, והבעיה לא נפתרה. ובין שתי הקבוצות, גם הישנה וגם החדשה, יש כמובן כל הזמן בעיות. Absolve Domine, anima somnium fidelium defunctorum. ב-22 במאי 2025, נזיר מהקבוצה החדשה התקרב קצת יותר מדי לשטח של המנזר. כמה נזירים מהקבוצה הישנה בדיוק עבדו בגינה שבחוץ, וברגע שהם ראו אותו, הם רצו אליו עם כלי הגינון שלהם. זאת אומרת, עם מגרפות ומעדרים וכל מיני כלים שעובדים בהם בגינה. הנזיר המסכן של הקבוצה החדשה לא הספיק לברוח. הוא חטף מהם מכות חזקות בפנים ובצלעות, והיה צריך להוציא אותו מהר אתוס כדי לתת לו טיפול בבית החולים שבעיר סלוניקי. המקרה הזה עשה כמובן כותרות בעולם, כי בדרך כלל לא שומעים על נזירים שרבים והולכים מכות, ועוד יותר כשזה קורה לנזירים שחיים במקום כל כך מבודד כמו הר אתוס. מבחינתי, יש הרבה דרכים שאפשר להסתכל על הסיפור הקטן הזה, שיכול בקלות להזכיר קונפליקטים גדולים בהרבה שיש היום בעולם. אני, באופן אישי, בוחר להסתכל על הצד האנושי,
זה שקשור לאנשים. כי בסוף זה די עצוב שאנשים עוזבים את החיים שהיו להם פעם, ועוברים לגור במקום מבודד, רק כדי להיות קרובים יותר לאלוהים. אבל בסוף, במקום להתרכז בזה, הם מוצאים את עצמם מתעסקים כל היום במריבות. עכשיו, אני לא יודע מה זה אומר על הדת או על הטבע האנושי, אבל אני כן מקווה ששתי הקבוצות שחיות עכשיו באזור הקטן והמבודד, אי שם בחופי הים האגאי, יחיו יום אחד בשלום. וכעת נעבור לכתבה האחרונה, שמגיעה מישראל. תארו לכם מסיבה שמתחילה מוקדם, כשעוד יש אור בשמיים. מסיבה שאין בה מוזיקה מאוד רועשת, וגם לא סמים או בלגן, והיא נגמרת בשעה סבירה. זאת אומרת נורמלית, ולא בשעות הקטנות של הבוקר, כמו הרבה מסיבות. הכל התחיל עם מיקה רונן יצחקיאן, שפעם הייתה ילדת מסיבות, אבל היום היא אימא שצריכה לקום לעבודה ולהיות אחר כך עם הילדים. מיקה אומרת שפעם היא הייתה מגיעה למסיבות רק ב-2 בלילה, כי מי שמגיע לפני זה הוא היה נחשב סחי. מה זה סחי? סחי זה סלנג פופולרי בעברית למישהו שלא באמת יודע ליהנות. למישהו שנמצא כל הזמן בשליטה, ולא באמת כיף איתו. אבל עכשיו, החיים של לצאת ב-2 בלילה ולחזור ב-5 בבוקר, הם ממש לא בשבילה. אז יום אחד, היא ישבה עם חברה שלה, שעדיין קשורה לעולם של המסיבות. ויחד, הן דיברו על כמה שהן רוצות מסיבות בשעות נורמליות. תקשיבו למה שמיקה מספרת. עשיתי פוסט בפייסבוק בקהילה שנקראת אורבן ממס תל אביב. כי בהתחלה חשבתי שזה הקהל שלי. ואמרתי לעצמי שאם יהיו לנו 50 לייקים, אז נעשה עם זה משהו. בינתיים עזבתי את זה, והמשכתי בשגרת הערב שלי בתור אמא, שזה אומר אוכל, מקלחות והרדמות. וכשחזרתי להסתכל בטלפון, ראיתי שלפרסום שלי יש 1,000 לייקים ומאות תגובות. האינבוקס שלי היה פשוט מפוצץ. וזה היה הרגע שבו יצאנו לדרך. מיקה והחברה שלה הקימו ליין מסיבות, שנקרא עד חצות. זאת אומרת, עד 12 בלילה. ובינתיים היו להן כבר 20 מסיבות, שכמעט כולן הן sold out. זאת אומרת שכל הכרטיסים נמכרו. אחת הבנות שהגיעו למסיבה אמרה בכתבה:
גרתי בתל אביב הרבה שנים, אבל לא חשבתי שבגיל 44 עוד אצא פה למסיבה. ומישהו אחר שעמד לידה הוסיף, אני עובד בבוקר, אז זה מתאים לי בדיוק. אני רוקד, נהנה, ואז חוזר הביתה בזמן. אפשר אולי לחשוב שמדובר בטרנד, זאת אומרת משהו זמני שעוד מעט ייגמר, אבל גם יכול להיות שזה משהו רציני. ויש פה שינוי עמוק יותר שקורה עכשיו בתל אביב. המסיבות הקלאסיות, אלו שמיקה הייתה בהן פעם, הן כבר לא כל כך אטרקטיביות כמו שהיו בעבר. קודם כל, כמובן, יש את העניין של המלחמה, שאי אפשר להתעלם מזה. הרבה מאוד צעירים מגויסים עכשיו לצבא, ולא יכולים לצאת ולבלות במסיבות. אבל זה לא רק זה. המחירים בתל אביב הם מאוד גבוהים, ולבלות במסיבה שנמשכת עד אור הבוקר זה דבר מאוד יקר, אם לוקחים בחשבון את השתייה, החנייה של האוטו, או את הדירה הסחורה בתל אביב. מי שלא מרוויח הרבה כסף, פשוט לא יכול להרשות לעצמו את זה. בטח לא באופן קבוע. וכאן המסיבות האלה נכנסות. קודם כל, אלו מסיבות לאנשים יותר מבוגרים. זאת אומרת, אנשים שבדרך כלל יש להם הכנסה יותר גבוהה. וחוץ מזה, השעות של המסיבות מאפשרות להם לקחת אוטו, לנסוע לתל אביב ולחזור הביתה בשעה נורמלית. זאת אומרת שלא צריך לחשוב איפה נשארים לישון בעיר, או לשלם המון שעות על חנייה. אפשר פשוט להשאיר את הילדים אצל הבייביסיטר או אצל הסבים, וישר אחרי ארוחת הערב לצאת למועדון ולהתחיל לרקוד. זה נשמע מצוין, לא? אז בפעם הבאה שאתם מחפשים איפה לרקוד בתל אביב, תזכרו שלא תמיד צריך לחכות למסיבה שמתחילה ב-2 בלילה. לפעמים דווקא הכי כיף זה ליהנות רק עד חצות. זהו, זה הכל להפעם. את כל הלינקים לכתבות שהזכרתי יהיה אפשר למצוא באינפו של הפרק בספוטיפיי. אתם מוזמנים כמובן להיכנס ולקרוא אותן ממקור ראשון. אני מאוד מקווה שנהניתם מהפרק, ומזכיר לכם שאם אתם אוהבים את הפודקאסט, אתם יכולים לדרג אותו ולתת לו 5 כוכבים. אז יאללה, זה הכל להפעם. אני מאחל שיהיה לכם יום מקסים, או לילה נהדר,
ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.